עכשיו, רץ. יפה. בשנת 84. רגע, אנחנו בחנוכה תשעין ד', ראש חודש טבת, מוזיאון החאן בחדרה. אנחנו יושבים עם נינה רודין, מחוללת, מייסדת, מנהלת המקום. אפילו שהיא מסתייגת. ואנחנו רוצים לדבר על כמה נושאים שקשורים גם לארכיון החאן בחדרה, וגם להקשר שלו בנושא השימור ברמה המקומית, וגם כמשהו שמקרין לרמה הארצית. אז אני אומר את זה כי אתה יכול לא להשתמש בזה. מה שנוגע לקשר שלנו עם המועצה לשימור, אנחנו נולדנו קודם, והיה מישהו שלא אזכיר את שמו, איש גדול ונהדר, שלא סבל את זה. הוא לא יכול היה לסלוח לנו. אנחנו קמנו, פתחנו את המקום הזה ב-82, והמועצה קמה ב-84. את יודעת מה צ'רצ'יל אמר? ההיסטוריה תזכור את מה שאני אכתוב, אז גם בסדר, אל תדאגי. אני לא רוצה, לא אכפת לי. הקשרים שלי עם המועצה הם ארוכי שנים מאז. אז בואי תספרי, בואי תחזרי. אבל הנושא שלנו הוא פחות המועצה, זה יותר שימור אתרים. אנחנו יודעים על הערך ועל הרעיון שהשימור אתרים מגלם, שגוף כזה, גוף אחר, זה פחות משמעותי. ברור, כן, בסדר. בואי תספרי על... אז תראה, מועצה יכולה להיוולד גם, וזה יכול להיות שזה מוטיב שאתה יכול להשתמש בו. מועצה יכולה להיוולד במקום שיש בו איזה גרעינים. היא לא נולדת יש מעין לגמרי. ואנחנו היינו איזשהו יש שהתחיל את דרכו וכו' וכו'. ותקף ומיד התחברנו למועצה, זה ברור. זה היה ברור שהמועצה ואנחנו נהיה מחוברים. זה שאנחנו התחלנו קודם, היו לזה סיבות היסטוריות, אני לא יודע, 90 לחדרה, כל מיני סיבות מקומיות. וזה... עכשיו, יש פה שני דברים. המועצה הייתה לה בעיה גדולה עם חדרה כעיר, אבל על זה אתה רוצה לדבר לחוד, לא יודעת. כעיר שלא שומרת על הברה. לא שומרת על הברה. היו פה אירועים שעדנה סולודר השתתפה, בית, ודאי. הרצפה משם דרך אגב, בית גורביץ', כן. בתים נפלאים. בואי תתחילי, אתם התחלתם ב-1982? אנחנו לא, אנחנו התחלנו ב-79, אנחנו רשמנו אגודה עותומנית. עכשיו, מה היסוד שאותה התארגנות, התארגנות של אזרחים, שהם רואים איך שהסיפור שלהם הולך ונעלם תחת הדחפורים, והעיר משנה את... זאת אומרת, ספרי את הדינמיקה של ה... היווצרות של אותו גרעין אזרחים. אז זהו, אז פה אני, כשאתה אומר, יסדה ויוסדת ומיילדת, אני לא כך אוהבת את זה, כי אני לא ראשונה בסיפור בכלל. מי שהוא ראשון הראשונים פה זה אריה אמיר, שהכרת אותו. הוא בשנות ה-60 כבר, והוא לא, הוא לא בן חדרה. שאריה אמיר הוא נשוי לבת חדרה. נשוי לאפרת בוטקובסקי, כן. ועזרא דנין היה גיס שלו, אריה היה אח של ציפורה. אז איש עם ערכים ואיש חקלאי כזה שורשי שהדברים כאבו לו והיו בנשמתו, ובעיקר בשנות ה-60 הייתה פה תנופת בנייה והרס כמובן במקביל במרכז חדרה. מרכז חדרה, המרכז ההיסטורי שבו היו הבתים בתי הראשונים. ואז כמו שנהוג, הורסים הורסים. עכשיו, הוא ביוזמתו לקח את הטרקטור שלו, הלא היה חקלאי והייתה לו טרקטור, הוא לקח כלים, עבר בחצרות, אפשר היה לקחת, לא היה צריך אפילו לבקש רשות. לקח כלים חקלאיים, הביא אותם אל החצר שלו, וחלק לכאן, פה. כן. המקום הזה היה עזוב לגמרי, אני אתן לך תמונות ותראה עד כמה, ושם אותם פה בשטח. מכאן, יוזמה אישית? יוזמה אישית. אבל הוא גייס לעזרתו עוד כמה אנשים, שחדרה יקרה להם, מנהל בית ספר, עורך דין, הבעל שלי שרשם את העמותה, דברים... יש פה איזושהי בעיה מבנית, שאותם אלה שיצרו, הרי הטרקטור לא התחיל לעבוד לבד, מישהו הזמין אותו, מי שהזמין אותו זה אנשים שהם המשפחות המייסדות, שחדרה שהם בעלי הנכסים, אני לא יכולה להגיד, שהם גם אלה שאתה מרושת שלהם, אתה הולכת לשמור. זה נשמע יפה מאוד, אבל זה לא נכון. לא נכון. היוזמה לא הייתה של המשפחות הראשונות, בכלל לא. הוא ביוזמתו, אריה. לא נדבר על היוזמה של הארס, לא של החן. מי זה שהורס בתים? זה בעל הבית. בחדרה יש מקרה מיוחד לחן, אני לא צריכה לספר את זה, זה מושבה עצמאית, לא מושבת ברון, הרכוש הפרט. ואנשים רצו להפיק מרכושם. אוקיי, בשנות ה-60 התחילה תנופה כללית של בנייה פה. ולכן אנשים רצו, הילדים שלהם, דור שני, לא חשוב כל כך. ואז אנשים רצו למכור את רכושם, בלי כל כך הרבה סנטימנטים, לא בדיוק, זה לא הנקודה.
מי שהיו לו סנטימנטים זה דווקא החיצוני הזה, אריה, החיצוני הזה, אריה אמיר, זה אירוני, אבל זה מצוין מאוד. זה מאוד מובן, זה מאוד הגיוני. מאוד מצוין. כי אצלו זה לא עמד זה מול זה לא, הבית של ההורים של אפרת, כן, זאת אומרת... כן, הוא נשמר הבית. הוא לא נשמר. לא נשמר הבית שלו? לא, לא, איננו. אז איפה זה הבית שגרה, של ברין? הם מכרו אותו והם קנו את הבית של ברין. כן, כן. גם את זה אתה יודע, לא. מה אני אספר לך כשאתה יודע? לא, אני לא יודע כלום, אני לא... כן. לא, אני גם לא אכנס לרכילות המקומית. אתה מבין את המשמעות הערכית של זה. אז זהו, עכשיו, מה שקרה, עכשיו נדבר קצת על האוסף, כי האוסף זה בבת נשמתי, אני מתעסקת הרבה מאוד בנושא של האוסף מוזיאלי, אוסף מוזיאונים יישוביים בעיקר. האיסוף של אריה אמיר היה SOS לגבי מוצרים גדולים, זאת אומרת, כלי חקלאות ענקיים. מסדדות גדולות, כל מיני קומביינים, מה שהיה בזמנו של עבודה ידנית, עבודה כבר עם בהמות וכו' וכו'. מה שלא נאסף באותו שלב, ולצורך זה המוזיאון היה צריך לקום, זה דברים קטני ממדים, וזה יוצר באוספים שלנו, ואני חושב גם אצל אחרים, יוצר דיספרופורציה, כי כשאתה הולך לבדוק את תולדות חדרה בעזרת החפצים, שזה, לדעתי, זה האלף בית, אולי נכון. זה הבית, אולי האלף זה המסמכים, אפשר להתווכח, אבל זה בו זמנית עובד ככה, אתה רואה את הדברים הגדולים, אז, הדברים הגדולים שהיו אז ונאספו אז, ודברים יותר קטנים שהם מאוד חשובים, חפצי בית, כל מיני דברים, כלי חקלאות קטנים, מזמרות, מקטפות, אני לא יודעת, you name it. הדברים האלה הגיעו בשלבים הרבה יותר מאוחרים, כמו למשל תמונות, כמו למשל מסמכים, שבשלב ה-SOS לא נראו כל כך חשובים. ובהמשך, כשאנחנו קמנו, היה לנו ברור, כשהקמנו את המוזיאון, אני הייתי בצוות ההקמה. רגע, הקמתם עמותה של... הקמנו אגודה, אז קראו את זה אגודה, עוד לא היו עמותות. אגודה, כן. כן, כן, אגודה. כן. בשנת 79 רשמנו אגודה, לצורך, ויש לנו תקנון יוצא מן הכלל, מה המטרות של האגודה הזאת, מובן, שימור, שיפור, איך אומרים, שיקום, חינוך, כן, כן. שהמקום הזה הוא הבסיס שלו, כמובן. עכשיו, השימור, את רמתי ביארת עכשיו על שימור של תרבות חומרית, של עבודה, שהם לא נושאים איתה משמעות ערכית. זאת אומרת, אני חושב מחרשה כזאת הייתה בעוד מקומות... אתה תסלח לי, אתה רוצה להיכנס למחנה חינוך מחדש? כן, כן, בואי, תתחילי, אני אתן לך הרצאות שלי שהרציתי ונתתי, חבל על הזמן הזה. הנה, עכשיו, הנה זה הזמן. לא, זה לא נכון. אני חושבת שבארץ החמיצו את הנקודה הזאת. אני למדתי באנגליה. ובאנגליה הנושא של תרבות חומרית, כחלק מהטיפול האקדמיה, של האקדמיה, הוא מאוד מאוד מרכזי. זה מאוד ברור שלפרימוס יש ערך תרבותי מהמעלה העליונה. לא כי אתה שם אותו אצלך בחצר, צובע אותו לאדום ושם בחצר, ואתה אומר לכולם שיש לי בבית מוזיאון. זה לא. זה היה מחקר סביב זה ו... ולא רק המחקר סביב החפץ האינדיבידואלי, אלא מה זה אומר מבחינה תרבותית כללית. איפה אתה עומד? הסיפור לעומת... שלום. מה? הסיפור של... הסיפור הוא... הכללי, התמונה הכללית של, של התרבות של המקום. עכשיו, התרבות של המקום הזה מתחברת לתרבות של מקומות אחרים, עלייה ראשונה, אני... לא רק עלייה ראשונה, תראה, עלייה שנייה, עלייה שלישית גם. כי את פה מגיעה עד המעברות. אני מגיעה עד המעברות, כן. כן. וזה עניין של השקפה של זה, אני גם יכולה לדבר על, לא יודעת אם צריך, אבל היום, מדיניות התסוגה, זה, אין, לזה, כן. אין לזה סוף, לא. זה גדול. לא, אני מדבר על, את בעצם אמרת, כל הכתם כלים, הם יוצרים איזשהו נרטיב, סיפור נכון, מקומי, נכון, של חלוציות נכון, וגבורה נגיד, ושורשים ביום וכל ה... ביום כן. יום, נכון, באו כן. מחוץ לארץ, איזה כלים הביאו, אתה יכול לראות את זה בתערוכה שלי. מה הביאו, איזה חפצים, למה זה היה חשוב להביא מהבית? מה עושים ביום הראשון שבאים הנה? מה עושים בשבת הראשונה? יש פה מוטים, איך מדליקים? דברים, אני תמיד מתרגמת את זה, וזה גם לא המצאה שלי, זה איזשהו חוקר אנגלי שקוראים לו ג'נקינס, שאמר שהחפץ במוזיאון תפקידו להביא אותך אל האנשים שבשבילם הוא היה חיי היום-יום שלו. אז אם אני שמה בתערוכה סמובר,
זה לא בשביל להראות אותו מאוד אלגנטי, זה לא זאת המטרה. המטרה שסביב הסמובר התנהלו חיים. כן. יש לנו סיפורי סמובר מהימים הראשונים של חישוני חדרה פה בחן. אז עוד פעם, החפץ הוא טריגר מבחינתנו פה. הוא טריגר לפתח את זה לתרבות שלמה. זה, אתה מבין את זה? זה, לדעתי זה מוחמץ, כי בדרך כלל, לא רוצה להזכיר שמות, אני גם לא, זה לא תפקידי, בדרך כלל משתמשים בחפצים, בתצוגות, כדובדבנים. זה בשביל לקשט, זה נורא נחמד. אנשים באים ואומרים, וואי, לסבתא שלי יש כזה בבית. זה לא זה. זה לא זה. למרות שאנשים אומרים את זה גם פה. אבל לא זה הקטע, מבחינתי. וזה לא הקטע של התצוגה, בכלל. אתה מבין? אז אנחנו לוקחים, למשל, בהדרכות, אנחנו לוקחים, רצית לדבר על חינוך, לוקחים כן. איזה חפץ ומדברים עליו, אבל יוצאים ממנו הלאה. נותנים לגעת, מגהד של פעם, כבד, כבד זה לא, זה לא מספיק. זה שזה כבד, זה כל ילד בכיתה בין חמש יגיד, אבל זה לא מספיק. מה זה אומר? מבחינת התרבות וההתנהלות וזה, של היום-יום. וזה כבר הכישרון של המדריך, שהוא יודע לצאת כן, מה... כן, אז כן. בסדר, זה המדיניות של המקום, אבל מה? מה לתך על מוזיאונים חדשים שבהם אין מוצגים בכלל? יש תצוגה על פני מסכים שזה מאוד... ואין גם מדריך בכלל. אתה לא... אז זהו. אז יש לנו כל השנים יש דיבורים על זה. לא אגיד שיש ויכוחים, כי אני פה ואני דומיננטית בקטע הזה. אני יוצרת של המקום הזה מתחילתו. אני חושבת שמה שהמקום הזה מקרין הוא יקר ערך. תגיד, אני לא סתמתי את זה איכשהו. בסדר, הוא שומע אותך. הוא יקר ערך, וזה המקור, המקור. אתה נכנס למקום, ואתה נכנסת לאווירה, אתה נכנסת לתקופה. כן, בכלל. ואני לא צריכה לעשות את זה באופן מלאכותי, זה ישנו. עכשיו, פה יש עוד דבר, תשמע, תמשוך אותי בלשון הזה, אין לזה סוף. למשל, פה יש עוד דבר שאני לא יודעת אם המבקר מרגיש אותו, אבל הוא ישנו, חלק זה בדיעבד, וחלק זה מתוכנן. זה... שאתה בא, כשבאת מבחוץ, באת מבחוץ, מחדרה המודרנית, הכנית את האוטו, נכנסת פנימה לתוך מתחם סגור, בגדר, לא משנה. סגרו את זה כדי שאתה תרגיש שאתה תהיה בתוך. אתה בתוך, אתה בחלקים של החן המקורי שהיו בעצם, אתה יודע, הם היו מתחם סגור לגמרי, מבנה החן ההיסטורי. אז אתה בתוכו ואתה עובר בחצר, אז אתה שוב באיזשהו חוץ, אבל כשאתה נכנס לתערוכות, אתה שוב בפנים. פה יש חוץ ופנים לסירוגין כל הזמן. איך להגיד, השבלול הזה עוטף אותך מסביב, ובלי להרגיש שאתה נכנס לתוך אווירה, לתוך תקופה. עכשיו, אנחנו מעבירים את האנשים מחדר לחדר, זה נקרא חדרים, period rooms, חדרי תקופה. שאתה נכנס, ונכנס גם לתקופה, גם לחפצים, גם. אני יכולה לספר לכם פה על החדר הזה ימים, על כל דבר. לא רק בגלל האפיזודות המעניינות שיש פה, ויש פה מספיק, יש פה את הפסנתר שתפרו לזוהר וילבוש בגדים, שהיא נולדה ב-1907, שאימא שלה שושנה למדה תפירה, בבית ספר בירושלים, והייתה ככה רוקמת ותופרת מהוללת אשתו של נחום. כן, כן. אז כל דבר זה אטרקציה בפני עצמה, ואתה יכול להגיד, זה למשל היה בלא וילון מקורי, זה היה, אתה יודע מה, זה ציפה של שמיכה. כן. כן, משפחה. בסבתא שלי היה כזה. בבקשה, אז זה של המשפחה של הבעל שלי, הסבתא שלו, בסדר, גם. אנחנו הפכנו את זה, אז כל דבר יש לו את הסיפור המעניין והמקסים שלו, ויחד אתה יוצר פה את היישוב, את האנשים. מי הם היו? אתה יודע של מי המכונת תפירה הזו? אני רואה כתוב. כתוב, נכון. טובה. טובה המהוללת, שהוזכרה אתמול בתחילה. אשתו של ניסן. כן, מהאקדח. והדסה נתן לך. אנחנו לא, כן. אנחנו לא נגיד, טובה ואלכס, כן או לא? בסדר, טוב. צריך לקרוא אותי ללנקין בשביל זה. זהו, אז כשאת רואה, את אוספת את הדברים האלה, באמת יוצרים משהו שמרחיב דעת, וגם נותן איזה, כאילו, אני אסבר את הפלאות, מגלשה לשבוע עבר. יש בזה. עכשיו, בתוך העבודה, אני אומר עכשיו לארכיון, את עובדת בתוך הארכיון, ואת רואה שאנשים האלה היו גם אנשי מדענים, וגם דברים, וגם כל מיני סיפורים.
אפלוליים מהסוג שרמז, ושגם מתואר בשנים האחרונות גם במחקר, וגם בספרות, וגם בקולנוע. בתוך הסיפור הזה, בדבר שעולה, לא, החפצים הם כשלעצמם הם דוממים. המדריך הוא ש... עד כך לא, אתה צריך כן. לדובב אותם בוודאי. עכשיו, בתוך כשאת מנחה את המדריכים שלך, איפה את שמה את הקו בין לספר את הסיפור ובין לגלוש לדברים שהם תמיד פיקנטיים, אבל הם גם טיפה לא, אולי לא, לא. כן, יש לי בעיה עם זה, ואני מאוד הרבה שנים מתלבטת בעניין הזה. עד כמה, בדיוק מה שאתה אמרת, עד כמה לחשוף את מה שמאחורי. כן. עכשיו, וזה תלוי גם לאיזה גיל. יש גילאים שזה לא מתאים להם. הצעירים לא צריכים את ה... בוודאי, את הסכסוכים שלהם. אבל לצעירים, למשל, אתן לך דוגמה מעניינת מכיתה, ילד מגן או מכיתה א', שסיפרנו על ילד, על חנקין שהביא אותה מנה, ויש לנו בסרטון, לא רואים את כן, זה, שער האמת, כן, שער הקדחת או שער הזה. כן. ואז ילד אמר, אבל הוא שיקר אותם. שיקר את השני חדרה. זה מה שהסרט מראה. כן, כן. ואז המדריכה שאלה, אז מה אתה אומר על זה? אז מה היה קורה אם הוא לא היה משקר? אז ילד באופן טבעי אמר, אז לא הייתה חדרה. אז אני יכול גם להתמודד עם הדברים הקונטרוורסליים כן. בגילאים נמוכים, צעירים. אבל זה מה שאתה אומר, מה שכל הדברים הקשים האלה, הם מתאימים, לא מתאימים לביקור שגרתי במוזיאון. אתה לא מקבל את המבקרים שלך לחצי יום ועוברים מדבר לדבר וזה וזה, אבל בימי עיון בהחלט מעלים את זה, מדברים על זה, כן, צריכים לדבר על זה. קהל, קהל פה במוקד, מפולד, כן, לקהל מלומד יותר, אני יודעת, מתעניין יותר, מבוגר יותר. כן. זה נושא, ואני מתלבטת בזה המון. כן. כן, אני כל הזמן, כן, אבל זה, איך להגיד לך, זה נשאר ביני לבין עצמי, מפני שהצרכים היומיומיים שלנו, עם קבוצות שהן באות לקצרות מועד, והן רוצות את ה... אתה יודע, את ה... הם גם... בעניין חינוך, שאלת. אני לא חושבת שבאים למוזיאונים שלנו בשביל ללמוד פרק בהיסטוריה. לא בדיוק. לא בדיוק. אתה גם כמה אתה יכול ללמד בשעה וחצי, שעתיים גג של ביקור, שהם לפני ואחרי משהו, והמדריכה והמורה, כן. ותלכו מהר וזה... ויש המון דברים שקשורים בביקור במוזיאון שאנחנו לא כל כך מספיקים לעשות, והיינו מאוד רוצים בארץ, זה לא יודעת, זה לא כל כך מתקיים, ההכנה לקראת ביקור, מה זה אומר לבוא למוזיאון, איזה תחושה. ההכנה בבית הספר, לקראת או, ה... כן, לקראת. זה כן. כמעט, זה לא מתקיים. כן. כמעט לא מתקיים. הם בדרך כלל גם לא יודעים לאן הם הולכים לבוא, לאן הם כן, מזומנים. נכון. זה בכלל. אז בתקופה, בזמן הקצר הזה שיש לך אותם, אתה רוצה בכל זאת לתת איזשהו מידע, אתה רוצה שהם יבואו במגע עם הדברים המקסימים האלה, אתה רוצה שהם יצאו, נפעמים זו מילה גבוהה, כל אחד אומר חוויות, חוויות, אנחנו רוצים שיהיו להם חוויות פה, ללא ספק, אבל צריך לדעת את הגבול וצריך, כל פעם, מה שאני אומרת, כל פעם אנחנו צריכים להתחבט בזה מחדש. אין לי מתכון שהוא... כן. תקף לכל הצרכים. שאלה, המטרה שלשמה כל המפעל הגדול הזה היא מטרה של מידע או של מטרה ערכית, ואם שילוב ביניהם, אז איפה, נכון. איפה הקו... המפעל הגדול הזה הוא, רגע, המפעל הגדול הזה הוא מוזיאון יישובי. מוזיאון יישובי, מעצם הגדרתו, יש לו שלושה אלמנטים. א', מוזיאון כמוזיאון, וחלים עליו כל החוק המוזיאוני. אתם מוגדרים כמוזיאון, מבדי, חלת החוק המוזיאון. בוודאי, כן. אנחנו מוזיאון מוכר גם, אנחנו כן. על פי חוק. הדבר השני הוא אתר. אתר ש... כן, רלוונטי. אנחנו סייט מוזיאום, יש לזה הגדרה. כן. מוזיאון של אתר. שהוא... זהו? זהו. לא, צריך לסגור את זה. לא, לא לזוז. לא, בסדר, אני חושב שאת קשורה למיקרופון. לא, זה סתם לסגור. שלא יבואו שקלים. לא, שקלים? לא. לא, איפה, לא פה. אצלי בבית שומעים שקלים בלילות, אבל זה לא פה. זהו, זה לא טוב? זה לא טוב. זהו. כן, מוזיאון באתרום, מוזיאון מוכר, כן. ומאגר מידע. עכשיו, מאגר המידע מורכב... שזה ארכיון. רגע, מורכב משניים, שלושה בעצם, אצלנו. ארכיון,
שהוא אחד הגדולים במוזיאונים היישוביים, תאר לך מספר, יש לנו 300,000 פריטים דוקומנטטיביים. 20,000 תמונות. כמה מאות טובות של הקלטות למיניהן. וזה כל הזמן גם דינמי. שזה כל הזמן זה נאסף. אתה מכיר חטיבה גדולה שנאספה בשעתו. והחפצים, ארכיון חפצים, או מאגר חפצים וספרייה. נוסף למה שבית הצוגה, יש לכם עוד מאגר נוסף? בוודאי, בוודאי. יש לנו 11,000 ומשהו חפצים. בתצוגה יש 2,500, 2,300, זה לא נראה, זה לא ניכר, אבל כן, כל דבר זה, הוא כן. אייטם שהוא כן. ספור ורשום וכולי. ואנחנו עכשיו בנינו, אנחנו בונים פה, ראית את המבנה שלנו הגדול? ראיתי אותם ברק שמי, בתוך בנייה, לא... אז הוא עדיין בבנייה, אבל הקומה התחתונה שהיא קומת החפצים, ארכיון החפצים היא גמורה לגמרי, יש בה, okay. יש בה כל דבר שצריך, כל מה שצריך להכיל את החפצים ההיסטוריים בצורה, אז יש לנו מבצע גדול מאוד עכשיו. Okay. עומד לפני, עומדים לפני. מיזוג, חשמל, מה ש... כל המסביב. שאת בתוך הסיפור שאת מתארת כאן, מתואר כאן, כן? זה גם הסיפור הקלאסי של חדרה, וכן, אבל גם את נותנת המון תשומת לב, לעניין של התימנים, גם בסרט, גם בתצוגה, גם באירוע שאת הפקת, גם לסיפור המעברות, זאת אומרת, לוקחת את הסיפור, האבן הפינה של חדרה, ומותחת אותה לעוד הקשרים חברתיים, ושואלת לך, מה המקום של דעתך של מוזיאון יישובי, כמו שלך, בהקשר החברתי הכולל של המקום? כי צריך לראות אולי אחרי זה עבור העלייה הרוסית והעלייה של זה. כן, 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 כן. האתיופית שיש לכם. אחת הנקודות שאני מאוד מתלבטת בהן, ולא פתרנו אותן עדיין, זה גם עניין פיזי. עד להיכן אתה מתאר את תולדות המקום בתצוגה שלך. עכשיו, בגלל חוסר מקום, אנחנו החלטנו לעצור, וגם בגלל, גם תוכנית עניינית, כשחדרה הופכת לעיר, זה שנת 52, ואז המעברות הגדולות, ויש תמורה גדולה בחדרה, וכולי, ואז העדות המסוימות האלו, ומשתלבים, יש השתלבות, ואנחנו גם מדברים על זה. אבל עדיין יש משנת 52, עד עכשיו. יש המון תמורות. חדרה זו עיר עולים תמיד, ובאו עוד שכבות של עלייה רוסית שלוש פעמים. האתיופית. לאחרונה וכו'. זו נקודה שמאוד מציקה לי, שאני מוכנה להודות בה, שאנחנו לא, אולי לא מספיק מעורבים בחיי הקהילה של חדרה כקהילה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כבר יישוב, עוד 190,000 איש. אם אתם אמורים להביא סיפור אחד תקופתי או אחד רבדי, וכל הקהילה, הקהילה, זאת אומרת, זה יש מחלקה אחרת בעירייה או של מטפל. לא, לא, לא. אם אתם אמורים לספר את הסיפור כולו. אני חושבת שאנחנו אמורים גם לאסוף חומרים. הקהילה הקווקזית, למשל, בחדרה, יש פה מישהו נהדר, אריאל ישי, שהוא חוקר את הקהילה. והוא את החומרים שהוא חקר, הוא נתן לנו. אז יש לנו על הקהילה הזאת, יש לנו מידע. כן, אבל זה לא מוקרן לתצוגה. לא מוקרן לתצוגה ולא מוקרן, אלא אם כן הם עושים פה איזה יום עיון שאנחנו משתתפים איתם בהחלט, כן, בשמחה. אבל זה לא מספיק להגיד לך. אני לא חושבת שזה לא מספיק, אבל במתכונת הנוכחית אני לא רואה איך אפשר. אולי בעתיד, כשאנחנו, לא יודעת, יש לנו כל מיני מחשבות. אין מקום להתרחבות תצוגתית בשטח הזה. מבלי לפגוע בבניין ההיסטורי. בוודאי. אם תוסיפי עוד, זה יהיה לך. אין, אסור. אסור, זה אתר לאומי. כן, את פוגעת ב... לא, זה אתר לאומי, אין, אסור, אסור. טוב, זה הדורות הבאים כבר יעשו. מה ש... אני אגיד לך, היה לי ויכוח גדול פה עם פרופסור גולדשטיין מאוניברסיטת חיפה. כן. הוא חשב שאנחנו, ודיברנו על איסוף חומרים, על הרחבת הארכיון. ואני אמרתי לו שלפי דעתי יש לי אחריות לעתיד. מה שאני אוספת היום ישמש חוקרים בעתיד. אני צריכה, יש לי אחריות. המוזיאון זה מקום, המוזיאון זה מקום של אחריות. מה שאתה רואה פה, למשל, טיפול בחפצים, זה מתוך אחריות. אתה תיקח חפץ ליד, אתה תראה שהוא מטופל. אז גם העניין של של המסמכים ושל החפצים, אם מישהו בא ומביא לי איזו אישה שבעלה היה פה רופא והוא נפטר ומביא לי את הסטטוסקופ שלו משנת 70, הם עלו ארצה מרומניה, אני יודע, מתישהו בשנות ה-60, ואני שמחה לקחת את זה. אז הוא אומר לי, לא, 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 זה לא, זה לא. זה כבר עברת את הגבול. אני אומר, מה הגבול?
הוא החליט שהגבול זה קום המדינה. אמרתי לו, לא לגבי חדרה. אני צריכה... אז טוב, אז שנות... זה... הוא מוכן היה להתפשר על 52 חדרה לעיר. זו אמירה כל כך, סליחה, לא נגיד פרימיטיבית, אבל... לא מבינה את זה. יש נהדר, אני לא מבינה. יש נהדר, אבל... הוא גם חבר עכשיו מאוד שלי. לא שייך. אני לא מבינה את הגישה הזאת, והוא לא יחיד בזה. היו פה, היה פה צוות ש... אנשי האקדמיה ככה חושבים, מעניין. קחי את הגישה הזאת, תעתיק את ה-50 שנה אחורה, הנה, תרסי את גימנסיה הרצליה, כי זה כבר משהו חדש. זה גישה... אני לא מקבלת את זה, וטוב שלא, אני חושבת, ואנחנו ממשיכים את שלנו, יש לנו את החוסר מקום פיזי, זה דבר, זה הרעה חולה מאוד בעניין הזה, כן. אבל אנחנו הולכים להתגבר על זה עכשיו. כנראה. לגבי תצוגות, פעם אמרתי, והיום אני לא בטוחה שאני צודקת, שאנחנו צריכים להציג את חדרה כל זמן שהיא מיוחדת. מרגע שהיא נעשה דומה לפתח תקווה, ראשון לציון, יתר המושבות שהפכו לערים, זה פחות חשוב. אני לא יודעת. אני לא יודעת. לכל מקום יש את האפיון שלו. כן, כנראה שאני לא כך צודקת. אני לא יודעת. אני מוגבלת פה, למשל מעברה, אנחנו היחידים שיש לנו מעברה כזאת. אתם המעברה היחידים, כן, נכון. היה רעיון באתלית לעשות, ולא התרומם. צביקה נפטר, בראש העין יש. כן, לא בראש העין, לא. בראש העין זה תימנים. תימנים, באור יהודה. אור יהודה יש. אבל באור יהודה זה ממוקד בקהילה הבבלית והטריפולטאית. אבל יש שם כאילו שחזור של איזה צריף מעברה. מזמן לא הייתי שם. כן, אבל זה לא מטופל ברמה המוזואלית ה... טוב, אצלנו זה חלק מההדרכה, יש פעילויות מקסימות. כן, מעברות לא היו חד הדתיות, יש שם כולה, כל מי ש... מעברות. כן, דווקא הנושא שאנחנו עוסקים בו לאחרונה הרבה, בדרך הסתדרות המורים, עושים כל מיני דברים חדשים ויפים מאוד מאוד. וגם זה מגיע לקהל הרחב, אנחנו מציעים את זה, אנחנו מציעים כל מיני, ואז הם משתלבים בזה שחקנים שלנו. כן, השחקנים. מקסים, מקסים, כן. אתה יודע שאנשים באים הנה, מי שהיו במעברות, זה מעניין, ועומדים על יד המעברה ובוכים מגעגועים. אני שואל, מה את בוכה? איזו אישה שהיא היום בת 70, 60. מה את בוכה? אמרת, אני מתגעגעת. אמרת, איך את יכולה להתגעגע למעברות, למעברה? זה היה נורא. תקופה היא אומרת. לא, לא, לא. היא אומרת, קודם כל היא הייתה ילדה. ושנית, היא אומרת, אני מתגעגעת לאווירה, לחברותה, לזה שלא היה אפליה, לזה שאם הייתי צריכה ללכת לסדר משהו בחדרה, ואני מרוקאית, אז השכנה הרומניה שלי טיפלה לי בילדים, בכלל לא היה הנושא הזה. הנושא הזה לא התעורר הרבה יותר פוליטית, התעורר הרבה יותר מאוחר. אז פה אפשר להדגיש את הנושא הזה, ואנחנו עושים את זה. זאת אומרת, המוזיאון הוא לא מספרת העבר, הוא גם ממלא תפקיד חברתי מלכד. אני חושבת שכן. אם יש לנו הזדמנות להגיע לאנשים, לדבר איתם. כן. יש פה מוצג אחד במעברה שאני תמיד, אנחנו מדגישים אותו, זה מכונת תפירה כזאת, ידנית עם קופסה. עכשיו, נתנה לנו אותו אחת העוזרת שעבדה פה במוזיאון. אמא שלה קיבלה מבן גוריון 100 לירות, היא הייתה במעברה. עכשיו, מי שהיו לו 10 ילדים, או 10 בני משפחה, לא יודעת, היו לו 8, ועוד היא ובעלה, קיבל 100 לירות לעשות בזה מה שהוא מבין. היא חשבה, חכמה, חשבה על פרנסה, קנתה את המכונה הזאת, ופרנסה את המשפחה. זה סיפור. זה סיפור, סיפור. אז אתה מבין, כל דבר, שעוד הפעם, יוצאים מהחפץ, ומגיעים לסיפור, מגיעים לתקופה, מגיעים לאנשים, מגיעים לאנשים שאתה מעריץ אותם, באופן, נגיד, את האישה הזו, כן. כמתרשם מהם, כן. את האישה הזו, כן. אבל כן, עכשיו, מה שאתה אומר לגבי ראשוני חדרה, הסכסוכים שלהם, זה אתה רואה במסמכים, זה נורא, נורא. תקופה שהיא, בלי סוף ובלי גבול, הם היו, תשמע, הם היו אנשים, הם היו בני אדם. כן, עכשיו, השאלה, אם את המדע, מה שמצאת באופן מדעי, ארכיוני, חיפש מסמכים, אם את מעבירה את זה... כן. זה שחקן, נחמד, כן. כן. ויקטור, אין קופו, אני לא מקבלת קבוצות פה, אנחנו צריכים את המקום. בסדר? אתה מסתדר. אוקיי. לא, מה שאמרת, הסברת מקודם את האיזון שאת עושה בין המידע. אני משתדלת, אני לא בטוחה שאנחנו מצליחים לעשות את זה. והערכים שאתה מקראת. אבל עכשיו, אנחנו עושים עוד דברים, אנחנו עושים דברים על יד, מפני שזה לא מספיק לנו, העובדה שמישהו בא הנה לשעה ובזה הוא חושב שהוא ראה את חדרה וגמר את העניין.
אנחנו עושים עוד דברים, אנחנו עושים, אתה יודע, אנחנו עושים ימי עיון, אנחנו מוצאים פרסומים מחקריים, עוד הרבה דברים. זה, עכשיו, זאת אומרת, ראה את חדרה עכשיו, כשהוא יוצא לחדרה, הוא לא רואה את כל הדברים שדיברת, הוא רואה עיר אפורית, סליחה, לא מאוד מתוכננת, לא מאוד אלגנטית, שהיא לא דומה לסיפור שמסופר כאן. יש לנו אבל עכשיו, משנת 2008, יש לנו נקודת חיזוק מאוד משמעותית, זה בית פיינברג. כן. שאפשר להגיע אליו ב... לא, אני אדבר על המרקם העירוני. אבל, כן, נכון, אבל אנחנו חושבים, כנראה שרחוב הגיבורים יהיה איזה מין רחוב ראשונים, כדי שיש בו תחנות מספיק. כי הוא ממשך, אפשר, עד הים. גם עד נחליאל. כן. לא, עד נחליאל. שכונת נחליאל. כן, אני נחליאל, אבל יכול, באופן גם אם לא זה, יכול להמשיך עד אולגד. לא, זה כיוון אחר. זה דרום צפון, אולגד זה מזרח מערב. אולגד מזרח מערב, כן. כן, אבל כן, כל פעם מנסים לעשות את זה, אנחנו תורמים לזה איכשהו. אבל כמו שאתה אומר, תשמע, הדברים נערסים. אני כל יום שאני עוברת פה... זה, השאלה אם זה מחן, זה שהוא קיים, זה לא איזשהו אתנן שנותנים למורשת. זה מסביב, העיר עצמה, המרקם שלה, המבנים הייחודיים של ה... לא יודע, מי זה נותן? מי נותן את האתנן? מי זה? הציבור. המילה... הפרנסה הציבור, לא ה... אין... רגע. תשמע, המוזיאון הזה הוא מוזיאון של עמותת מתנדבים. וזה מה שמכתיב את הטוב שבו, וזה מה שמכתיב את הקשה שלו. אם זה לא היה מוזיאון כזה, אני לא הייתי פה. אני לא הייתי מסוגלת לעבוד בשביל עירייה או משהו. מי מחזיק? העירייה מחזיקה? העירייה תומכת. תומכת? תומכת. כמו עוד גופים, גופי סמך כאלה. ומשרד התרבות ומשרד החינוך ועוד כל מיני... אבל אתם לא מחלקה של העירייה. מה? אתם לא מחלקה של העירייה? בכלל לא, בשום פנים ואופן לא. כן. והעצמאות הזאת היא דבר שמשלמים בשבילו. כן, אבל מאפשר לך הרבה דברים. לי אישית, לא היית, נכון. פקידה עירונית לא היית יכולה לעשות. לא הייתי יכולה, כן. בשום אופן. מצד אחד. מצד שני, קשה נורא. אתה צריך לכל דבר קטן שאתה צריך, אתה צריך להילחם. כן. זה קשה. אבל אני מוכנה לשלם את המחיר הזה, אבל החברים שלי בעמותה, שצריכים ללכת כל הזמן ולדפוק על שולחנות ולהתעסק. כן, זה סיסיסי מאוד. זה קשה, זה סיסיסי, זה מאוד קשה. כן. היה לנו סיפור פה עם עדנה סולודר, אני מעניין לי מי תזכור את זה, אתם הולכים אליה. אנחנו הולכים אליה, כן. הזכרת לי את זה. היה ראש העיר דווקא חילי כהנה, שבזכותו המוזיאון הזה קיים, הוא היה מאוד פוזיטיבי בהתחלה. התחיל פה הרס של מבנים במרכז, ואחד המבנים האלה זה בית גורביץ'. גורביץ', שהייתה, כן. ועדנה עם יוסי פלדמן ועוד כמה אנשים, באנו ללשכת ראש העיר, חילי כהנה. היא רצתה לדבר על ליבו, להשאיר את הבתים בית הזה פה, שני בתים, בית גורביץ' וגולדנברג. כן, שני בתים, כן. והוא, בעברית פשוטה, הוא פשוט העיף אותם, אותנו, אני גם הייתי שם, ואת אריה אמיר. יש אותנו מהלשכה שלו. הוא מאוד כעס שמתערבבים לו בחדרה. או שהוא פחד מה... או שהוא פחד, כן. כן. לא, לא, לא. זה עובדה. זה היה משהו טראומטי. היא זכרה את זה שנים. אני בטח יכולה לזכור את זה עוד היום. כן. זה היה משהו מאוד לא סימפטי. כי זה שני אירועים, אני מתאר את זה, הם קרו באותו זמן. זה 82, 83 פחות יותר. כן, משהו כזה, כן. עכשיו, זה ביד אחת, במקרים חד. הקימו, אז הקימו, זה 84, זה שהקימו את המועצה. כן, כן. הקימו את המועצה בדיוק, כן, נכון. ואז הייתה הפגנה, והוא כעס שהייתה הפגנה, מה אנחנו צועקים נגד העירייה, ורן חדוותי, וכל ה... כל חובבי ציון. שטטל. לא יודעת, לא, אנחנו לא באנו לדבר היום על חדרה, אנחנו נדבר על דברים ערכיים. אנחנו באנו לדבר על חדרה. באנו לדבר על חדרה, דברים ערכיים וחדרה. חדרה היא דגם לדוגמה לא מוצלחת של שימור, של אנטי שימור, לדבוני הרב. אני לוקח, עכשיו יהיה לך קשה עם השאלה הזאת, אבל אני מעמד איתך מול מוזיאון שקם פחות או יותר באותה תקופה שלה, רדעתי קצת טיפה אחרייך בכמה רצה, אבל באותו נפש זמן, המוזיאון של ראשון לציון, שהוא נמצא בלב מרקם היסטורי, ואפשר לעשות סיבוב ולראות את כל המקום, פה ושם איזה בית שנהרס, אבל רואים את הרקמה, ופה בחדרה זה לא קיים. לא, בית פיינברג, הבית שלך, עוד איזה... מה את רוצה שאני אגיד לך? אז זהו, איך את רואה את העניין של שימור המרקם? אני אספר לך סיפור. שימור, רואי שימור המרקם העירוני. לא, אני אספר לך מה שהיה.
אנחנו רצינו מאוד להכניס את ראש העיר שלנו לנושא הזה של שימור, מרקם עירוני פנימי. זה התחיל כאן. ואריה ואני לקחנו אותו לראשון לציון, ואז ניצן היה ראש העיר. קיבל אותנו בלשכת ראש העיר עם כל המועצה בצורה מכובדת, בצורה בלתי רגילה, מאוד יפה. המוזיאון כבר היה קיים, כן, מאוד 84 או 5. המוזיאון בקופת ראש העיר שלפני כן. כן, נכון. כן. וכן. וחשבנו, והוא הראה, הוא הסביר, והדגים לנו ברחוב. פה זה בית של זה וזה, זה גם רכוש הפרט. למרות שהייתה מושבת ברון, אז יש מגן דוד של במכבי אש, זה בענייני ציבור שהיו של פעם. אבל בתים פרטיים של אנשים, הנה כאן הבית של זה וזה, הוא יהיה בית קפה, אנחנו עוזרים למשפחה, אנחנו זה... כל הדרך חזרה, הוא, מה אמר לי ראש העיר, אומר ראש העיר, היה צריך להתנצל. ראש העיר של חדרה, כן. הוא היה צריך להתנצל. אז הוא אמר, טוב, עכשיו פה משלמים מיסים. שמה? בראשון לציון משלמים מיסים, אז הם יכולים לעשות את זה. כן. לחדרה, נכון. חדרה אוכלוסייה אחרת, נכון מאוד, קשה מאוד מבחינה עירונית להתנהל, מבחינה כלכלית. אבל אני עדיין מאוד מכבדת אותו, כי המוזיאון הזה קם בתקופתו של חיליק אנה, והוא היה לנו מאוד מאוד לעזר, הוא ראה את זה בצורה מאוד נכונה, אבל הנה אתה רואה, הוא העיף מהלשכה, צריך היה להתמודד. זה הזמן, זאת אותה יד אחת מעיפה מהלשכה, כמו שאתה אומר, יד שנייה מסייעת לה. כן, אז בוא תתארי. אתה לא צריך להראות את זה לאף אחד, כי הוא איש קיים וחי ונחמד. לא, לא, זה ישר. אני לא צריכה לזה להריג. וראשי העיר שאחריו, גם נתנו לך מרוח גבית. אני לא רוצה לעשות פה סקירה של ראשי העיר, זה לא הקטע. זה לא הקטע. לא, זה הקטע. קיבלת אוזן קשה. אנחנו תמיד על יד העירייה. מה? העירייה ידינו, בלי העירייה אנחנו לא יכולים לחיות, זה תקציב שמור. אנחנו יושבים בתקציב עירוני, בסעיף... כאן המבקרים שלכם הוא מגיע מחדרה, אז אתם משולבים מערכת החינוך באיזושהי צורה? לא רק, מערכת החינוך גם, בוודאי. זאת אומרת, תלמידי חדרה באים לפה? באים בוודאי, איזו שאלה, יש לנו, כן, יש לנו סידורים, כן, יש לנו כל כיתות ד' בעוד, זה כבר שנה שלישית עכשיו, בצורה מסודרת. כל כיתות ה' יש להם פרויקט בבית פיינברג, בעקבות הספר סוד הדקל במדבר, שאני שלחתי לך אותו ושלחתי לך את זה, כן? זה דבר גדול. הם קיבלו את זה לבתי הספר, הם קוראים את הספר, הם באים לסדנאות שאנחנו עושים להם, סדנאות שימור בבית פיינברג דווקא. משהו מקסים. מאוד יש. זה יש שיתוף. לא מספיק. הייתי רוצה עוד, כמובן. אני תמיד רוצה עוד. אני רוצה שכל גילאים, כל גיל יבוא בשביל לקבל משהו אחר. ילד בגן יקבל משהו אחר, ילד בי' א' יקבל משהו אחר, אבל אני לא מקבלת אותם, כמובן, את הגדולים. טוב, זה מבחינה התשתית. אז בוא תברי עכשיו על שני מבנים במזרח ומערב, שהייתם פעילים מאוד בשימור שלהם, שזה לפי הסדר בית חנקין, ואחרי זה את בית חנקין. אתה מתכוון על הגבעה. לגבעה, כן. לא היינו יותר מדי פעילים שם. לא, כן, כמעט עם העלה שמאוד נעזרה בכם. כן. זה לצורך תמונות, מסמכים, דברים כאלה ותולדות משפחה. היא רצתה לעשות שם תיאטרון, לא יודעת משהו, היא רצתה... כן, ספקי. מה היה הסיפור של הבית שהיה מוזנח המון שנים? הסיפור הזה היה ברשות העירייה, והעירייה, אתה יודע, מי יודע יותר טוב ממני, אולי רן, יכול להיות שרן חדוותי, אני לא יודעת. העירייה הייתה נותנת אותו להפעלה, אני לא כך בטוחה בזה. בית חנקין, קודם כל, עשו שימור, עשו לו שימור ועשו טקס. כחלק מהכפר הים. כן, כן. אני חושבת שגם כספים השיגו משם, והיה טקס מאוד מאוד יפה, והם החליטו לעשות שם קפה היסטורי כזה כאילו. חבר'ה נחמדים מאוד. שוחרי טוב, הם עדיין, אבל התחילו עם מישהי אחרת. הייתה עם מישהי אחרת שלא הייתה... כן, אתה יודע את הסיפור הזה יותר טוב ממני. אנחנו לא היינו מעורבים בשום דבר פרט לזה שאנחנו מעמידים את המידע שלנו לרשות. אוקיי. ברור, תמונות, סיפור היסטורי. כן. ובבית פיינברג הייתם מאוד מעורבים. בית פיינברג... את הובלת את השימור שלו. במובן האוצרותי בוודאי. כן, כן, גם יותר מזה. אני התחלתי לתעד את הבית הזה בשנת 84. בשנת 84. הוא הוגדר כבית לשימור על ידי העירייה? הוא היה ברשימת השימור? הוא היה ברשימת ה-50. ה-50 האתרים. כן, זה המועצה לשימור אתרים. הייתה מעורבת כמובן. הבית הזה היה הבית של המשפחה כל השנים.
ומי שטיפל בו היה אחראי עליו, זה דוד שואה, כן. ואני, במובן המעורבות של המוזיאון, אני הייתי מעורבת בתיעוד של הבית משנת 84. עכשיו זה יהיה ארוך. זה 11. יפה, נכון? הייתה פה קבוצה של נשים אנגלוסקסיות פעם, מפרדס חנה, שבאו, וכשהם התקרבו אליי, הם שמעו את זה, אז הם שאלו אותי אם יש פה כנסייה. נכון? יפה, נהדר. הוא גם מדויק, אה? כן? כן. פה מטופל הכל, מטופל, אין, אין, אין. מה המקור של השעון? זה שעון גרמני, זה היה של, של שען מסוים בחדרה. שען ותיק מאוד בראון, ואחר כך איכשהו זה הגיע לאיזה מחסן של העירייה, ואנחנו עלינו על זה, תשמע, זה סיפורים עתיקים כבר. את צריכה להיזכר. הסיפור של המוזיאון? הסיפור של המוזיאון, סיפור עתיק. מה, איפה היינו? דיברנו על בית פיינברג, על התהליך של השימור. בית פיינברג, אז זהו. אז התחלתי לתעד, ואז עשיתי, הכרתי את זוהר וילבוש. זוהר עוד הייתה, אז כן. כן, בוודאי. ואז היא הייתה באה ליום השנה של ההורים שלה. כן. ואת אימא של צילה כמובן הכרתי, כל מיני, תשמע, זה היכרויות ותיקות ימין, עתיקות ימין. רגע, צילה היא דודה שלה, של זוהר. צילה, כן, כן. ויום אחד גם לקחתי אותה, אז היה האח שלה שתרם אחר כך את הכסף. אה, זה האח שלה שתרם את הכסף? האח שלה תרם את הכסף. כן, וילבוש. כן, כן, זה לא שהוא אחיה. יש תמונה בבית שהיא מחזיקה אותו תינוק, שהוא נולד תינוק, היא מחזיקה אותו לברכיים, היא כבר ילדה בת 11. והוא היה איתה יחד, הסתובבנו, לא יכולנו להיכנס לבית, היה מוזכר. כל מיני דיירים, אבל הם סיפרו כל מיני, היא סיפרה כל מיני דברים על הבית. פה היה זה, ופה זה, ופה זה, ופה זה, ופה זה. כן, כן, כל הדיירים. כל מיני דיירים, כל מיני תקופות, נכון. וכל השנים איכשהו חזרתי ותיעדתי את הבית הזה. ושצריך היה, לא אספר לך את התהליך שצריך לדבר עליו לחוד, זה תהליך גדול. איך הגענו לשיקום הבית הזה, לנקודת הסיום וחנוכת הבית הזה. הייתה בעיה של מידע. זאת אומרת, בניגוד לבתים אחרים, שלמשל, אתה צריך לשחזר חלקים, אתה צריך להשלים חלקים מבניים, פה לא. פה זה היה, הבית היה, הוא ישנו. אבל היו בו תוספות של דיירים, צריך היה לקלף אותם, היה צריך להסיר. רגע, אבל הבית היה בידי המשפחה כל הזמן, אז בעצם... נכון, נכון. נכון, אבל המשפחה הזכירה. ואת הגעת לדור הכי קרוב, בעצם זוהר היא נכדה של... זוהר היא נכדה, וזוהר, כן, כן. שהיא גרה שם גם. לא, היא הייתה באה לבקר, והיא זכרה, לזוהר היה זיכרון חזותי, אתה יודע, מדהים. וגם צילה תעדה לעצמה או לאנשים ששאלו אותה בכתב דווקא. אני עם צילה לא דיברתי על הבית, פעם היא אמרה לי אבל משהו מקסים. ושני הדברים האלה יחד, בהצלבה שלהם, אפשרו לחפש את המקור. המקור, זאת אומרת, היה צריך להוריד קירות שהוסיפו, והדבר הכי מדהים זה המעורבות של שי פרקש בציורי הקיר שם. כן, הארמונים. הארמונים ועוד, החדר של צילה עצמו. הוא, זה, מי סיפר על זה? סיפרה על זה זוהר. היא החליפה חדרים, לא חשוב, אבל היא סיפרה. והדברים האלה לא נראו לעין, כי הדיירים במשך השנים סעידו על זה, הם לא אהבו את זה, פשוט מרחו על זה סיד, לטובת העניין. זה טובת העניין. כי אם הם היו מגרדים חלילה, אתה מבין, זה שמר על זה, זה יצר איזו התייצבות. עכשיו, שי פרקש, אני כל כך שמחה להזכיר אותו, מפני שהוא הגדול מכולם. הידע שלו, הוא לא מתמצא בציורי קיר, אלא בכלל, באלמנטים מבניים, למשל, צבע מאיזה תקופה, נגרות מאיזה תקופה, אתה, כי הוא מכיר את הבית. אתה צריך לשאול אותו, אז הוא מתחיל לברר, והוא מברר, והוא מברר לעומק. הוא כל כך יסודי, זה פשוט מדהים. אז הוא ברר לנו כאן דברים שלא ידענו אותם, אבל אחר כך הדברים האלה התחזקו בעדויות של המשפחה. למשל, הצבע של הבית, שהוא היום ורוד מוזר כזה, כמו שאתה רואה אותו. אז הייתה לי, היה לי איזה זיכרון של אשל של, לא, תמר. סליחה, לא, לא, של דוד. דוד שהיה תלמיד בתיכון חקלאי פרדס חנה, גר פה בבית. כן. עוד הבית היה במצב שאפשר היה לגור פה.
והוא אמר, באחד מהזה, הוא כתב שהבית היה ורוד כזה. מין ורוד רגע, כזה. דוד עוד היה בחיים כשאתם טיפלתם בזה? לא, בשלבים האלה הוא נפטר ב-2005, וכל והבית... העשייה נגמרה ב-2008. רגע, הוא מבוגר מתמר או צעיר? לא, הוא צעיר מצעיר. הוא היה מאוד חולה. כן. הוא היה מעורב גם בבית ארונסון, מאוד. טוב, הוא היה... טוב, לא נדבר כן, על בית ארונסון. כן, בדיוק, כן. לא היום. זהו, ואז התחילו דברים. למשל, זוהר אמרה, אני כתבתי על זה, אנחנו מקבלים את זה כתוב. זוהר אמרה על דלתות מסוימות, שכשנכנסת, היא תיארה, כשנכנסת הביתה, פנית ימינה, נכנסת לחדר של ההורים, אבל מהחדר של ההורים אפשר היה להיכנס גם לחדר האוכל. אבל לא ראינו את זה. וראינו רק כניסה אחת, לא ראינו את זה. נכון, זוכר שהיא הייתה התלבטות. ואז התעקשנו שצריך לשבור את זה. עכשיו, צריך להצליב גם את הזיכרונות, זיכרונות של יהודיה בת 90 ופלוס, צריך להצליב עם מידע נוסף. אז הצלבנו עם תמונות. היה תמונה של הפוגרום שרואים בה. התמונה היא... זה התמונה שרואים אותה בסרט? זאת אומרת, התיאור בסרט שהילד קושר את הזכוכים של האמא, זה מזה לקוח? כאילו, מה היה השראה? לא, אז לא נכנסנו לשם בכלל, היינו בבית סמסון. לא, ובסרט, אותו האפיזודה שהילד... שלא, זה לא שם, לא. לא, זה לא שם, הבית לא היה זמין. אבל לא, הסיפור, אבל מאיפה הוא שאוב? הסיפור של מה? של ה... שהבאים הפורעים והילד קשה, ואז זה קשה לרוץ, כי קשורה לטיסה. זה המצאה שלנו. אז המצאה, אוקיי. המצאה שלנו עם הבמאי אמיר הרגיל המקסים. לא, לא זה, אבל... רגע, אז תמונות, היו בסך הכל שתי תמונות מהחדר הזה, החדר האוכל הגדול הזה. לא צילמו פנים, לא היה נהוג לצלם כן. פנים. הם, דרך אגב, הם היו מצטלמים גדולים. הם היו, כל אירוע, הלכו לסטודיו, לסוסקין, לקרבוקיאן, אני יודעת, הארמני. הם הצטלמו בלי סוף, אבל הם היו הולכים לסטודיו. לא כן, נהוג היה מקובל, להביא צלם כן. הביתה בכלל. אין צילומים של הבית הזה. מתי יש צילומים? יש סדרה של צילומי הפוגרום של 1921. למה? מאי. מה אתה מסתכל? על התמונה, שזה של החותן שלי, צריך לסתכל עליה. כן, מאי 1921. למה 1921? כי אז היה פוגרום, ואז, פוגרום, מילה כזאת, ואז הגישו תביעות. היו משפטים. תביעות על הרכוש. וצריך היה להוכיח. אז התמונות האלה הוכיחו את הנזק. ובאמת, גברת פיינברג, קיבלה את הפיצוי הגדול ביותר בין אנשי חדרה. הייתה לה הוכחה עד כמה היא ניזוקה. כן. אחרים כתבו רשימות, שמרשימה לרשימה הם הגדילו, הם הגדילו את זה. אז זה סיפור בפני אחר. אבל, אז זהו, אז צריך היה לתאם בין דברים. והזיכרונות האלה היו אוצר ראשון במעלה, ממש יקר. עכשיו, המועצה לשימור, אם נזכרנו. כשדובר על הבית הזה, בין ה-50, אז יוסי כבר ידע על העניין של הציורים, שיש ציורים, והוא שלח את שי לעשות חפירת ניסיון כזאת, כמו שעושים בארכיאולוגיה, בשנת 2003, אני חושבת. ואז שי גירד בכל מיני חדרים ומצא כל מיני דברים יפים, ועשה הדמיות לפי מה שהוא ראה, ואנחנו חיברנו וכו'. וצריך היה לעשות את העבודה עצמה. כל העבודה הענקית שלה, מה שהוא עשה שם, זה עבודה אדירה. הבית זה אחד הבתים היפים בארץ. לא נדבר על מצבו היום, אנחנו לא נדבר. רגע, אתם מתחזיקים אותו היום? לא. אם אנחנו היינו מחזיקים אותו, הוא היה נראה ככה. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה. זה סיפור לא נעים, זה ארוך ולא כדאי. אבל אנחנו גם מעורבים בתערוכה שיש בבית. בתוך הבית. תמר אשל ואני... האוצרות של התערוכה הזאת. כי חשוב היה לספר את הסיפור של המשפחה, וזה מזכיר לי את מה שאמרנו קודם עליו, שלום. הטלצל ענק. איך אתה מספר את הסיפור של הבית, בלי שאבשלום ישתלט לך על הסיפור. אני חושבת שאנחנו הצלחנו בזה. אני מתארת לי. למרות שאנשים אומרים, אנחנו הולכים לבית של אבשלום, זה לא יעזור. בסדר, הוא הולכים לבית של בן גוריון, בסדר, הוא הדמות הדומיננטית, הוא יישאר כזה, וזה הסיפור. בסדר, כן, נכון. הספרים עושים את זה גם. הספרים עושים, לא, הספרים נולדים כתוצאה מה... מה? יש את הסיפור המעניין, מתוך זה נולדים הספרים.
בסדר, אוקיי. אנחנו תמיד לימינן. אנחנו לימינה של גבריאלה, ואנחנו לימינה של נווה מקמל. אנחנו מאוד, מאוד, מאוד מסייעים. אין בעיה. אנחנו מאוד אוהבים לסייע. אני עזר לי יכול להעיד שזה... אז בואי עכשיו, אנחנו פה צריכים לחתם לשחרר אותך, אבל תנסי לתאר את הדינמיקה של ה... לא, רגע, אז המעורבות של המועצה לשימור אתרים לא נגמרה בזה. והמועצה. כן, כל הזמן. יוסי כל הזמן עם תמר אשל. בכל מיני, בלפתוח לדלתות בכל מיני גופים אחרים. אם אתה רוצה לדעת בדיוק צריך... תמר צריכה שתוכלו לדלתות? כן. כן, אפילו. כן, כן, כן. אפילו, כן. זה אפשר להגיד, תשמע, שהם הולכים יחד כצוות מכל... צריך לשאול אותה... יש מקום ביחד עושה בגלל. צריך לשאול אותה. היא בהחלט הייתה איתו ביחד. הוא גם שחזרנו את הפרגוד המקסים הזה. כן. זה המועצה נתנה. ועוד איזה דלתות שהמועצה נתנה, את הדלת, דלתות, זה חשוב. אז בואי, תאפייני לי א' את הסיפור של המקום הזה, ומשעה שהוא קם, הזיקה והקשר שלו למועצה, הקשר שלנו למועצה הוא נראה מובן מאליו. בסדר. אני מקבלת את זה, זה מוכרח להיות. ואנחנו נותנים, אני אומרת, אני לא מתבייש להגיד להפך, אני גאה להגיד שאנחנו משולבים, בכל רצון וצורך של המועצה. בשמחה. אין מילים. עומרי שלמון הוא סתם חבר טוב שלי. כי אנחנו בנינו כשהיינו ב... אבל זה באמת סיפור. אולי, לא יודעת אם אתה צריך את זה בכלל. זה... לא יודעת. אם עומרי יחליט לספר את זה, הוא יספר. לא חשוב. לא משנה. עם איציק ברנר ועם אורי הורוביץ ועומרי והמועצה. כל המנהלי מוזיאונים. כן, לא צריך עכשיו, לא, זה לא לעניין. עכשיו, כל פעם שיש משהו באיזשהו כנס, דיבור, מאמר, לאחרונה הופיע במגזין של, לא יודעת אם ראית משהו שאני כתבתי על... כן, כן. אתה זוכר שהסתכלת על זה? אתה זוכר שראינו לך את זה? כן, בטח זוכר, כן. אז ירדנו, אז החלטנו לעשות עם זה משהו. זה התחיל מסמל הפלמ"ח. כן. זה משהו גדול. קטן גדול, באמת. עכשיו, כל פעם שיש איזה כנס, אני באה בשמחה לדבר. כל פעם שרוצים, עכשיו אנחנו פה בית לכל אירוע של המועצה שרוצים ואנחנו מתאימים. אז זה ברור. אז זה בענייני תכנים, בענייני חינוך, בעניינים כאלה ללא ספק. עכשיו, המועצה עוזרת לנו גם להחזיק את הבית הזה. כי הבית הזה הוא בית אינסופי. זה בית לא נועד למגורי אדם בכלל במקור. הוא צריך להיות בין 170 שנה, משהו, פלוס מינוס. ולא יודעים, אין מידע על הבית הזה מספיק. עכשיו, הבית הזה הוא בעייתי מאוד מאוד מבחינת תחזוקתית, כי הוא כל הזמן יש בו תהליך של בליה אינסופי. זה קורקר. זה קורקר שלא נבנה למגורי אדם. זה נבנה כבית חווה, כן. וכל הזמן יש, עושים משהו, ואחרי 5-6 שנים אתה רואה שיש קורוזיה, אתה מוכרח לחזק. והמועצה עוזרת לנו בזה לגמרי, מאוד. לא לאחרונה, השלמנו משהו, אנחנו... בקטע הזה זה מאוד מוצלח. תשמע, יש לי למי לפנות, אנחנו עשינו... תערוכה של חווה גדיש, אתה זוכר את זה? זה ציורי בתי ראשונים, כן, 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 אז המועצה... כן. עזרה להוציא את הקטלוג, כל מיני דברים כאלה, בוודאי, בוודאי. זה מובן שאנחנו עובדים עם המועצה. זה מובן שהמועצה, לא נעים לי להגיד, אבל אני חושבת שאני אגיד את זה, המועצה צריכה אותנו. המועצה צריכה אנשים כמונו בשטח, ללא ספק. אנחנו מעורבים, גם היינו מעורבים בחפצי בעל, ללא ספק, אנחנו פה. אנחנו רוצים שיחשבו שאנחנו פה, בהחלט. אנחנו לא מוזיאון של המועצה, זה נכון. יש לה, של המועצה לשימור, יש לה כמה אתרים שהם שלה כאילו. ולא, אני לא רוצה להיות של העירייה, אני מבין, אבל יכול להיות שייכת למועצה. המועצה, אני לא יודעת אם אפשר לעשות את המהלך הזה בכלל. אני לא יודעת אם זה רצוי עכשיו לעשות מהלך כזה, ואני לא חושבת שהמועצה רוצה אותנו. אנחנו מסתדרים יפה מאוד, והיא יודעת את זה. אני צריכה את המועצה לימיני, על ידי. עד הוק, כשיש לי צרכים. ולא להתחתן. לא, אני לא חושבת שהם רוצים את זה. אני לא חושבת שהם צריכים, יש להם מספיק. וגם בחדרה עצמה, עדיין יש הרבה מה לעשות, אם הם רוצים. אם הם נותנים להם, זה לא כך פשוט פה. קרן חורק פה שיניים הרבה מאוד, אבל זהו, כל פעם יש ראש עיר אחר, וצריך
להתחיל את המהלכים מחדש. חדר. לצערי הרב, כן. לצערי הרב, כן. לא יודעת. אוקיי. בסדר. עכשיו תגיד, אתה רוצה ללכת, אני מבינה. אה, חסון הזאת, כן הרבה. אתה רואה, איתן אולי יש לו שאלות? אני לא יודע אם יש... אין לך שאלות? כן. אתה רוצה לשאול? אני רוצה לשרת את אופר. לא, לא, תשעה, אם יש לך שאלות, כי לפעמים אתה תוך כדי הקשבה, אז עולות שאלות... אני חשבתי על העניין הזה שנדמה לי, או ממה ששמעתי, את פועלת כזאבה בודדה, נקרא לזה, או להקה של זאבים בודדים, אתם. זה הגדרה יפה. את תיארת את הביקור שלכם בראשון. ואני שואל, מעניין אותי לדעת אם יש שיתוף פעולה, או אג'נדה של שיתוף פעולה, בכדי להעביר מסרים וכולי, בין מוזיאונים. מאוד. מאוד מאוד. וראשון לציון זה דוגמה טובה. אנחנו משנת 82, שאנחנו נפתחנו, גם הם במקביל פתחו את המוזיאון, והיינו, זה רוחקה גיסין, המנהלת הראשונה, היינו חברות, ועוד מקורס קצינות. הייתם מאוד מאוד, כן. העתיק בצהל, כן. והיינו מאוד, עבדנו ביחד, מאוד. גם התארגנויות לטובת הנושא, שהקמנו כל מיני פורומים ונלחמנו בכל מיני גופים, זה היה מאוד ביחד, ואחר כך איציק ברנר, כמובן, כמובן. אז יש שיתוף מאוד טוב, מאוד מאוד טוב. על בסיס, תשמע, בוא אני אגיד לך, זה גם עובד באקדמיה, שזה לא, האקדמיה לדעתי לא מספיק מתעניינת, באוצרות הגדולים שיש במוזיאונים האלה, הארכיון של ראשון, משהו ענק. הארכיון זה ארכיון העיר, ההיסטורי. לא מתעניינים, יוסי לא מתעניין? לא מספיק, לא מספיק. אם אנחנו לא, אם זה לא על בסיס... יוסי בנארצי, כמובן. בנארצי, ברור. אם אנחנו לא... דוחפים את עצמנו פנימה, רן אהרונסון, זה חברים, עכשיו זה על בסיס חברים, הוא חבר שלי, רות קארק, חברה שלי, אנחנו חברים, אני באה להרצות לה בקורסים, כן. היא כבר פרשה, וכשהם צריכים משהו, זה, וכשאני צריכה משהו, הם כותבים לי, וכשצריך הרצאה באיזה יום עיון שאנחנו עושים בתל אביב, אז יוסי יבוא, ברור. אז, אבל אני לא רואה, למשל, מה שמאוד הייתי רוצה, זה קורה, אבל זה קורה למשל עם אוניברסיטת בר אילן, עם רית עמית, ששולחים אין הסטודנטים במספרים, אתה יודע, יש כאן אוצר, לכו לשם, לכו לכאן. איפה יש את הדברים האלה? לא, זה גם עניין ש... אני, הקטע הזה לא מספיק חזק, לא מספיק טוב לי. זה על בסיס אישי. עירית, אני חושב שכן... מאוד, מאוד. אז זה על בסיס אישי ביפה ברלוביץ', ברור, אבל זה על בסיס אישי לגמרי. כן. זה חברים, אז מה יהיה כשאני אפרוש בפעם ה-800 לגמלאות? צריך להמשיך את זה? לא, כמו הרבה דברים חלוציים, מישהו מתחיל, ואז בתהליך של זמן זה נטמע והופך להיות נחלת הכלל. זה מה שהיינו רוצים, אז זה מה שמאוד היינו רוצים. תקשיב, זה מה שמאוד הייתי רוצה, ואני לא רואה את זה. זה קטע, ומסכימים איתי. אני לימדתי 19 שנה באוניברסיטת חיפה בקורס למוזיאולוגיה. לימדתי קורס על מוזיאונים יישוביים. ותמיד אמרתי את זה, נו, מפה הלאה, הלאה. אז זה לא מגיע ל... אתה מבין, זה חוג כזה שבתוך עצמו פחות או יותר. לא יודעת, אני לא יודעת. לא מספיק טוב לי. טוב, אוקיי. יאללה, יופי, בסדר. הם חשבו שכל החבצים שיש לנו...